טוב, היי חברים, אז אנחנו הולכים היום לצייר שוקולד חמוד. אז כל מה שצריך בשביל זה כל מה למי שיש בבית, עיפרון. בדרך כלל אני משתמשת בטושים האלה, הם מאוד מפורסמים. אז מי שרוצה להשתמש בטושים אחרים, אז הוא יכול. טוב. אז אנחנו בחלק אחד, איך לצייר את השוקולד. טוב, אנחנו צריכים להתחיל מפה. טוב, אנחנו מאוד מתקדמים. עכשיו אנחנו נעשה את העטיפה. נתחיל לעשות כאלה. ונעשה עיניים חמודות. אז טוב, אחרי שציירנו את השוקולד החמוד הזה, אנחנו עושים פה את הקווים של השוקולד. טוב, אז אנחנו עכשיו עוברים על זה בשחור.